ולמזלך הגרוע זה גם לא עד הקצה. למזלך הגרוע זה גם לא עד הקצה. אתה רוצה את זה, אבל לא עד הסוף. משהו שקשור למשחק? מה? אתה יש לך משהו שאתה רוצה אותו ואין לך אותו? או שמבחינתך כל מה שאתה רוצה יש לך? מה שאמרת. אוקיי, עכשיו אני מניח שיש דברים שאתה רוצה ואין לך. עכשיו, יש דברים שאתה רוצה ואין לך, שאתה אומר, אני אולי אשיג אותם. ויש דברים שבן אדם רוצה אותו ואין לו, והוא אומר, ואני גם לא אשיג את זה כנראה. מה, איזה דברים טובים קורה לך בחיים בזכות זה ש... תראה, מה יכול להיות רע? אם יש משהו שאתה רוצה אותו ואין לך, זה רע. אם יש משהו שאתה רוצה אותו ואין לך אותו, ואתה גם כמעט בטוח 100% שלא יהיה לך אותו, זה בכלל רע. כאילו, אתה... ויותר גרוע מזה, ואתה גם בטוח שאתה כמעט תמיד תמשיך לרצות את זה. יש דבר שהוא כל כך טוב שאתה רוצה אותו, שאתה חושב שהוא טוב, שאתה רוצה אותו, וכמה שאתה בטוח שהוא טוב, ושאתה תמיד תרצה אותו, ככה אתה בטוח שאתה גם לא תקבל אותו. כמו לדוגמה, נגיד, האהבה שהייתה לך בגיל 16, נניח. אני כבר ויתרתי. אל תגיד, יפה, לא יקרה לי, לא יקרה לי, יפה. ברור שהיית רוצה אהבה כזאת. יש כזאת נקודה קטנה שאולי אני כזה ממוכן, ופתאום זה יקרה. תבוא. עוד פעם, אתה עדיין רוצה את האהבה של גיל 16, בהנחה שהיא באמת הייתה טובה, אבל אתה יודע שהיא לא תקרה. איזה סדקים יש לי בלב מאז. עכשיו השאלה מה טוב בזה? מה טוב בסדקים האלה? זה עוזר לך להשיג דברים אחרים. איך, זה מדכא אותך, וזה גם מדכא אותך, וכל פעם שאתה מחדש, אתה רוצה להשיג משהו, אתה נזכר, כן, אבל מה זה ייתן לי, אבל את מה שאני רוצה אין לי. אבל הכי קרוב אולי, איזה... זה לא טוב, זה באמת, אתה יודע שזה משהו, בחיים זה לא יעשור לאותו מצב. נכון. לא משנה גם מה יהיה לי, אם אני אהיה כאילו שייח סעודי, הרגע הזה כאילו התמימות, השלמות המסוימת הזאת... כמו הפעם הראשונה שמשהו. לקחת אקסטרות. אה, לא אחזור עוד פעם. רגעת לו בעצם עכשיו. כן, באמת. מצאנו את נקודה בתורפה, דרך אגב. טוב, מה טוב בזה? אולי זה מחזק את ההנאה מרצונות אחרים שמתמלאים, כי אתה רואה את הפוטנציאל שלך, איך זה שאתה לא מקבל משהו שאתה... ואז אתה חווה לעומת זה משהו שאתה כן מקבל, ואתה יודע שיש אופציה לא לקבל רצונות בעולם. באופן כללי... קודם כל הוא נותן תשובה נכונה. יש הרבה דברים טובים. אחד הדברים הטובים שיוצא מכך, שאתה רוצה משהו ואין לך אותו, זה שאתה תמיד זוכר שלא חייב שיהיה לך את מה שאתה רוצה. אז כל פעם שיש לך את מה שאתה רוצה, אתה אומר, או, יש לי את מה שאני רוצה, או יש לי את מה שאני רוצה. כי אם כל הזמן היה לך את מה שאתה רוצה, אתה אומר, יש לי את מה שאני רוצה, אז מה? לא, אנחנו נשים לך רצון שתרצה אותו ולא לך אותו. ותפקדו יהיה להזכיר לך שלא, מצד אחד הוא הורס לך את כל המשחק, מצד שני, בזכותו יש לך את... בזכותו אתה נהנה, לא, שנייה, בזכותו אתה נהנה כשיש לך דברים שאתה רוצה אותם, כי אם כל הזמן היה את מה שאתה רוצה, כל המשחק. לכן צריך שיהיה לך רצון שלא תשיג אותו, בשביל שבזכותו תהנה מהרצונות האחרים שמתמלאים. אם אתה נגיד, כי אם אתה משיג את הרצון הזה, אתה כבר לא תהנה יותר מרצונות אחרים שמתמלאים, כי תגיד, טוב, מחויב שיתמלא, אני רוצה, יש לי, אני רוצה, יש לי, אני רוצה, שזה מה זה נותן. לא, אתה רואה את זה, אתה רואה, נכון, רצית, לא קיבלת, נכון, רצית, לא קיבלת, רואה את זה, אתה רוצה, קיבלת. כדי שתאריך את מה שאתה מקבל, לדוגמה. מה אתה חושב על זה? מה אתה אומר? היית חושב על זה? אני עכשיו עצוב. חייך כזה, בגיל 16. חייך שמשהו כל כך חזק לא יתמלא לו? עכשיו אני מסביר משהו עוד פעם. אני מדבר על דברים שהמטרה שלהם היא כזאת. אתה איתנו? אני מדבר על דברים שהמטרה שלהם היא כזאת. המטרה היא כזאת שברגע שיש לך רצון שלא מתמלא, שיהיה לך עוד דרכים להתמודד עם הדבר הזה. עוד דרכים להסתכל על הסיטואציה, ואז לדוגמה אתה יכול להכיל או לרצות אפילו את זה שיש לך רצון שלא מתמלא. ואז אני כאילו מסתכל על זה בצורה חיובית. יש לי רצון, יש לי רצון שיהיה לי רצון שלא יתמלא. כן, יפה, או, יפה. זה כבר אתה כבר מתחיל לשחק בבעיה של המוח. כאילו זה לא קשור לצורות בחוץ, זה קשור. איך אתה נותן משקל
למחשבה של מחשבה. כאילו, מה משחק בפנים, כאילו? אני רוצה שיהיה משהו שאני ארצה אותו ושלא יהיה לי אותו, כי ככה נראה דברים אחרים שאני ארצה אותם, יהיה לי אותם. לדוגמה, אם אתה תבין את זה, אתה תחווה את זה. עכשיו בוא נתקדם. איזה עוד דברים טובים נותן לך זה שאתה רוצה משהו ואין לך אותו? אתה יכול להעריך דברים, לא? אה? אתה יכול להעריך דברים שיש לך. זה מה שאמרנו עכשיו. תחשוב. תשובה לשאלה הזאת, תמונה ותשובה לשאלה הבאה. למה טוב שיש דתיים בעולם? אני חושב איך לסגנן את השאלה הזאת. אמרתי, זה הניסוח שיצא. למה בזכותם קיים העולם? הרי הדתיים טוענים שבזכותם קיים העולם. ואני אומר שבזכות הדתיים קיים העולם. גם כן, עכשיו השאלה למה? למה בזכות הדתיים קיים העולם? ואיך זה קשור לעניין של מה יוצא לך טוב מזה שאתה רוצה משהו שאין לך אותו ושגם אף פעם לא תשיג אותו? כי גם הם רוצים משהו שהם לא יכולים להשיג. הם חושבים שהם יכולים להשיג אותו. רק חושבים. שיש מטרה להגיע אליה. מה השכל שבדבר? מה זה דתי, מה זה חילוני? דתי, בהגדרה הכללית, זה מישהו שמחייב דבר מסוים, שאומר, דבר מסוים זה טוב, דבר מסוים זה רע, ואתה מחויב למודל הזה. מה שאומר שלצורך העניין כולם דתיים. אבל בוא נלך על הדתי במובן הפשוט. מה מייצג דתי פה? פה דתי מייצג מישהו שמאמין באיזה משהו שלא מביא לו שום תועלת. עכשיו, למה העולם קיים בזכות אנשים דתיים, במובן הפשוט, כי העולם קיים רק בזכות זה שאתה רוצה דברים שלא מביאים לך שום תועלת. הרי אתה יכול לבוז לדתי, להגיד, תראה דתי פשע, זה איך הוא חי. אבל אתה צריך להבין שאם לא הדתיים בעולם, גם אתה לא היית חי. אני אותו דבר כמו, הולך כל מוקר לעבודה. למה? זה נכון, אבל בוא תבין את ההיגיון. קודם כל זה נכון. בוא תבין למה. אתה מאמין בדבר אחד. אתה מאמין בחיים שאחרי הרגע הזה, והוא מאמין בחיים שאחרי הרגע הבא. הוא יש לו יתרון, הוא יכול לחושב שהוא מתקרב, אני רואה איך אני נשחק. אתה לא בטוח, כי אתה לא באמת יודע. גם הוא יכול להיות שהוא נשחק. הוא חושב שהוא עשה יותר מדי עבירות, והוא הולך לאבד את הכרטיסים, ואז הוא אומר, חבל שלא נהניתי לפחות. גם הוא יש לו את השחיקה שלו. לא כזה דבר, העולם קיים בזכות זה שבן אדם רוצה את מה שהוא לא יכול להשיג. העולם קיים בזכות זה שבן אדם רוצה דברים שלא מביאים לו תועלת. העולם קיים בזכות זה שבן אדם רוצה רצונות שעושים לו רע. אם המוח של הבן אדם, לכאורה, אתה אומר, רגע, מה יצא לך מזה שאתה רוצה משהו שעושה לך רע? כי אתה לא תשיג את זה, נכון? רע. למה אתה רוצה את זה? זה מאמלל אותך, זה הורס לך את החיים. אתה לא יכול להגיש את זה. אני נותן לבית אחר, אני אומר כזה דבר. היתרון שיש בזה שאתה רוצה משהו שאין לך אותו, הוא, ושאין לך אפשרות להשיג אותו, הוא, שאם המוח שלך היה מתוכנת לרצות רק את מה שאתה יכול להשיג, לא היית רוצה כלום. כן, שום משמעות לרצות משהו בכלל. אם המוח שלך היה מתוכנת, אני לא רוצה את מה שאני לא יכול להשיג, אז לא היית רוצה כלום. למה? כי מה שיקרה יקרה בכל מקרה, ואם זה יקרה אז זה כבר יקרה, ואם זה לא יקרה בשביל מה לרצות את זה? יכול שאני אשיג אותו. למה לך לרצות משהו? מה נותן לך שאתה רוצה משהו? הרי לא שזה יקרה או שלא. אם זה לא יקרה, אז סתם רצית את זה. ואם זה יקרה, אז זה יקרה. אז מה אתה צריך לרצות את זה מראש? אני אנסה להסביר כזה דבר. המנגנון של הבן אדם מושתת על זה שהוא רוצה לכאורה, לכאורה. תקשיב, תן לך דוגמה. נגיד שבן אדם נגיד רוצה לזכות בלוטו, והוא לא ממלא לוטו, אז אתה אומר, תראה את הטיפה שזה ממשיך לרצות לזכות בלוטו למרות שהוא לא יזכה בלוטו. אוקיי, מה הוא מאמלל את עצמו? אבל מצד שני, גם כשאתה אומר, אני רוצה לאכול ולהיות שבע, גם זה טיפשי, כי אתה אף פעם לא תהיה שבע, לא משנה כמה תאכל. זה גרוע באותה מידה. אבל לך זה נראה, עכשיו זה נראה שונה, מה זאת אומרת? אבל לא אותו, אני לא אזכר, אבל להיות שבע, אני יכול. אבל אם תסתכל על המהות של הדבר, למה אתה אוכל? כי אתה רעב. אז מה אם אתה רעב? אתה לא רוצה להרגיש חיסרון. אתה אומר, טוב, אני אוכל, ואז אני לא ארגיש חיסרון.
מה, אתה טיפש? מה, אתה לא יודע שגם אחרי שתאכל אתה תרגיש שזה תוך חיסרון של הרעב, במקום תהיה רעב לאוכל, תהיה רעב למשהו אחר? היה אחד שהיה רעב לכסף. מה עשו כדי שלא יהיה רעב לכסף? נתנו לכסף. לא. הכניסו אותו לחדר ולא נתנו לו לאכול. אז מה שקרה, שהוא היה כל כך רעב לאוכל שהוא שכח שהוא רוצה כסף. איך שהביאו לו את האוכל, היה סביר, עכשיו נזכרת אני רוצה את הכסף. זאת אומרת שהרצון רק אמר, במקום אני רעב לזה, אני רעב לזה. הוא לא באמת, לא באמת, באמת הרעב נשאר אותו דבר. הרעב לא יכול להשתנות, הרי יפתרו לך בעיה אחת, הרי תצוץ בעיה חדשה, הרי אתה סתם עכשיו. אלא מה, אלא מה, שבכל זאת אתה רודף אחרי הרצונות שלך. עכשיו אני מסביר עוד פעם, אם הבן אדם היה מתוכנת לא לרצות את מה שהוא לא יכול להשיג, הוא לא היה רוצה כלום. מה אתה בעצם רוצה להשיג? אתה בסוף רוצה להרגיש טוב, כן, אבל אתה אף פעם לא יכול באמת להרגיש טוב, כי תמיד יחסר לך משהו. בשביל מה לרדוף אחרי משהו? מה שאתה אומר פה שבשום מה צריך להבין... רגע, ולכן... שזה מה, יש בלינו... ולכן... לא, אני לא אמרתי את זה, ולכן... כאשר אתה רוצה משהו ואתה לא משיג אותו, תגיד לעצמך נכון, בזכות זה שרע לי. אני רוצה משהו ואני לא משיג אותו, בזכות זה אני קיים. כי אם אני אפסיק לרצות דברים שאני לא יכול להשיג אותם, אני לא רוצה כלום. אם אני אפסיק לרצות דברים מטופשים שלא מביאים לי תועלת, אני לא רוצה כלום בכלל, כי שום דבר לא מביא לי תועלת. אני חושב שאני רוצה משהו, זה לא מביא לי תועלת. שום דבר פה לא מביא לך שום תועלת. ולכן, כשאתה רוצה משהו ואתה לא יכול להשיג אותו, זה כאילו הרצון הכי מטופש. אתה רוצה משהו שרק עושה לך נזק הרצון הזה. אני כאילו רצה מוסיף לך נזק. רצון שאתה רוצה משהו שאתה לא יכול להשיג אותו. תמיד יש לי איזה תקווה מסוימת. כמו, בסדר, התקווה, אבל אתה לא יכול, אתה לא באמת יכול להשיג, אתה חושב שאתה יכול להשיג את זה. כמו נגיד, אני אומר, הלוואי שהייתי חושב על זה אחרת מראש. אתה לא יכול לחשוב על זה, הלוואי שיום אחד ימציאו מכונת זמן ואני אוכל לחזור אחורה ולשנות העבר. מה הסיכוי שזה יקרה? אבל בגלל זה אתה מפסיק לרצות את זה? אפילו שעשו את זה, יקרה אותך דברים אחרים בדרך. נכון, אבל אתה מפסיק לרצות את זה? כמה פעמים אני אומר, אם רק הייתי שם, מה הייתי עושה אחרת? אם אני שם, מה הייתי עושה אחרת? מה אתה חושב על זה? אתה לא שם ואתה לא יכול להיות שם. כבר שם היה. מה אתה חושב על זה? בגלל שזה כבר היה, אתה מפסיק לרצות לשנות העבר? ולמה רוצה לשנות העבר? בוא נגיד, אם רק הייתי נולד 10 שנים יותר קודם, הייתי זה... אבל אתה לא יודע, מה אתה רוצה? כן, לא, הוא עדיין ממשיך לרצות את זה, אבל מה אתה רוצה? זאת המציאות. אם רק הייתי נולד בארצות הברית, אם רק הייתי נולד למשפחה עשירה, אם רק הייתי אבא שלי ההוא. אבל זה לא המצב, אתה עדיין רוצה את זה. למה אתה רוצה את זה? למרות שאתה יודע שזה בזבוז זמן לחשוב ככה. נכון. לפעמים כאילו... יפה, ומה התועלת בזה? כי אם המוח שלך פה היה מתוכנת לא לרצות דברים שהם בזבוז זמן, הוא לא רוצה כלום. זה מה שאני מסביר, אתה אומר, בזכות זה שרע לי כי אני רוצה את זה ואת זה, בזכות זה יש את החיים על פני האדמה. ואם לא יהיה לך במוח רצון לרצות דברים שלא מביאים לך תועלת, אתה לא תרצה כלום ולא יהיה כלום. אז... אתה ידעת את זה? זה כן, אנחנו דיברנו על זה כמה פעמים, דברים אחרים, שזה אותו דבר. כאילו אותו רעיון. אין לי הבנתי שזה ככה. שהחיסרון של... רגע, מה אתה אמרת? אני לא, אין לי הבנתי שזה ככה. אני חושב שכל דבר שמוח חושב עליו יש לו איזו תועלת, מה מסוימת? ברור, אבל אם אתה חושב בצורה, תראה. אחרת הוא לא היה חושב על זה. לא, הוא חושב שיש לו תועלת. לא, יש לו תועלת, הוא חושב שיש לו תועלת. אבל הוא חושב. לא, אתה אמרת, יש לו תועלת. לא, בסדר, אבל הכל זה ברמה של מחשבות. גם שיש לו תועלת באמת, זה גם הוא חושב שיש לו תועלת. יפה, אז אם הוא היה חושב על זה ברצינות, אתה אומר, מה אני צריך את כל, מה אני צריך את כל הרצונות האלה בכלל? אם היית חושב מה שדיברנו קודם, רצונות לך, תגיד לי, מה אני צריך את כל הרצונות האלה? מה הם נותנים לי? לא נותנים לי כלום. מה אני צריך אותם בכלל? מה, לא תרצה כלום. קבל חוויות. קבל אתה עם החוויה, אם אין לך רצונות, אתה גם לא צריך את החוויה. מה נותן לי שיש לי חוויה? מה זה נותן לך שיש לך חוויה? אז אני חווה חוויות. מה נותן לך שאתה חווה חוויות? מה זה נותן? אז לא תחווה חוויות, מה יקרה? אז אני אהיה קיים. לא תהיה קיים, מה יקרה? מה יקרה? יש דבר שהוא חווה. מה יקרה שלא יקרה? לא, מה יקרה כלום? אז לא חבל כל המאמץ וההשקעה והסיפור והעניין בשביל משהו שלא מביא לך שום תועלת. החוויה עצמה היא לא... היא לעצמה... ערך העצמי שלה, שהיא חובת הרצון. אבל אחרי שאתה כבר רוצה את הרצון, אתה אומר, איזה כיף, אני לפחות חווה חוויה. אבל לפני שם, אבל מה נתן לך החוויה? מה נתן לך החוויה בכלל? היא לעצמה, תועלת עצמית. חוויה עצמה היא לעצמה.
ערך עצמי של עצם החוויה עצמה. אתה צריך משהו אחר? זה תועלת מביא חוויה. רגע, לא יותר תועלת שלא יהיה חוויה. אבל גם זה לא, רגע, שנייה. כאילו מניחים ש... לא, זה צריך לעבור משהו אחר, עבור משהו אחר. ומה זה, יש משהו אחר, משהו מסוים, שאני צריך לחוות אותו, או צריך... לא, אז הנה, קיבלת פטור מהכל. לא, אבל אני רוצה את החוויה הזאת. למה? לעצמה. למה אחרי לרצות אותה? אחרי שכבר יש לך רצונות, אתה אומר, אני רוצה את החוויה. אבל אם היה לך רצונות, היית רוצה את החוויה? למה הקיר לא זז? מה, הוא לא רוצה עוד חוויה? לא, הוא לא רוצה עוד חוויה. אני לא מבין גם את השאלה הזאת. אם, כאילו, אם המציאות לא הייתה, אם משהו לא, אם לא היה כלום, נו, פשר לדבר, כאילו. זה שאלה. מה זאת אומרת? אם לא הייתה לשתה קיים. עכשיו זה מזווית אחרת. לא הייתה קיים. נכון, לא עכשיו זה מזווית אחרת. מה המשמעות של זה? אוקיי, אתם הבנתם עוד דבר, בזכות זה שאנשים עושים דברים טיפשיים, בזכות זה שאנשים רוצים דברים שלא מביאים להם תועלת, בזכות זה שבן אדם רוצה דברים שגורמים לו נזק, בזכות זה שבן אדם הוא טיפש, בזכות כל הדברים האלה, בזכות זה אתה קיים וחי ובועד ונושם ופועל. אוקיי, עכשיו... אם ינטרלו לך במוח את המקום שרוצה דברים שלא מביאים תועלת, ונטרלו לך במוח את המקום שרוצה דברים שגורמים לך נזק, לא יהיה קיום, כי הקיום הזה מהיבט מסוים הוא אך ורק נזק, הוא לא מביא שום תועלת לאף אחד. לפני שהיה קיים כלום, לא היה חסר כלום. הקיום הזה מהיבט שלפני הקיום לא נתן שום תועלת. ואם במציאות לא היה מנגנון שאומר תעשה דברים למרות שהם לא מביאים תועלת ולמרות שהם גורמים נזק, לא הייתה מציאות. תעשה רעש בקיצור. זו שאלה במסגרת רק. אתה יוצא פה מנקודת הנחה שיש הבדל בין... ואין כלום נכון. בזה, ולעומת זה שיש. נכון, כי אם אין הבדל, אז גם לא משנה מה אנחנו מדברים. אוקיי, איזה עוד דבר נותן לך עכשיו, איזה עוד דבר נותן לבן אדם, איזה עוד תועלת? נגיד, אז בואי נעזוב את אחד הקודם. נגיד שאת יש לך איזה רצון שאת מאוד רוצה לפתור אותו, ולא יכולה לפתור אותו, וכנראה הוא גם לא ייפטר. אוקיי, רצונות בעיקר לתקן את העבר, כל מיני כאלה, כל מיני רצונות, לא חסר רצונות שאתה רוצה משהו שאתה לא תשיג את זה כנראה. איזה תועלת מה אמרנו? שזה נותן, הראשון אמרנו, יש הרבה דברים, אחד מהם שזה נותן, שבזכות זה אתה נהנה מדברים אחרים שמתמלאים. דבר נוסף, שלא רצה כן, בזכות זה שאני מספיק טיפשה לרצות את זה, בזכות זה יש לי את שאר המשחקים. כי אם אני אפוותר על הרצון הזה, כי הוא לא מביא לי שום תועלת, מה אני צריכה את זה בכלל? זה לא, מה אני צריכה את הרצון הזה? הוא לא עוזר לי בכלום, רק עושה לי רע. אז גם בסוף את תדרדרי למצב שגם את הרצונות הרגילים שלך תגידי מה אני צריכה אותם, זה עושה לי רע, ואז לא תרצי כלום ולא יהיה משחק. אז הבן אדם אומר כן, אז למה אי אפשר לוותר על הרצון הזה ולהישאר עם הרצונות האלה? נכון? כי המוח יש לו כאילו גבול, כדי שאתה תרגיש שהם מחויבים, אתה צריך לחשוב שאתה רוצה את זה. כי אם אתה תתרגל שאתה לא רוצה את זה, זה ישפיע בצורה עקיפה גם שאתה לא תרצה אותם. אז מה עושה דוגמה אנשים שהגיעו כמו רבי נחמן וקודמי ולפניהם, לא שאני מבין? איך הוא מתנהל בעולם? כי אם הוא מבין שזה משחק... לא איך הוא מתנהל בעולם. רגע, לא, רגע, שנייה, לא איך הוא מתנהל בעולם. איך העולם מתנהל? כן. אם הוא מבין שזה משחק, הוא מבין שהוא יכול לשחק. איך העולם מתנהל? לפי מה העולם מתנהל? העולם עצמו, לפי מה הוא מתנהל? העולם עצמו, יש עולם. השם מזורחת לפעמים, יש לה טמפרטורה מסוימת, למה זאת הטמפרטורה שלה, למה זאת הטמפרטורה? לפי מי החליט את זה? ככה. יפה, אז ככה הוא עושה. לא, עד כאן... אתה מה, אתה חושב שאתה אומר מכיוון אחר, תקבל תשובה אחרת? אז עכשיו לא, יש פה פרדוקס. בעיניך כרגע. בעיניי. כי אם אני מבין שאני... בוא לא נעבור נושא. זה לא נושא, זה אותו נושא. אתה צודק, זה אותו נושא, מה השאלה? עכשיו, אם אני יודע שצריך להיות לי רע, או שאני לא אגשים את מה שאני רוצה, כי יש דברים שבהכרח אני לא אשיג אותם. וזה חלק מהמשחק. אבל אם עכשיו אני יודע שזה חלק מהמשחק, אז זה עושה לי פחות רע. אז גם יש לך פחות טוב. אבל נכון, אבל באיזשהו מקום... אתה כאילו צריך לזכור לחלקיק שנייה, להגיד, אוקיי, רגע, טוב מאוד שאני רוצה את זה וזה רע, כי 1, 2, 3, ועכשיו נשכח שזה טוב. כן, זה דבר, אבל... כי אם אתה תזכור שזה טוב, כבר לא יהיה רע, אם לא יהיה רע, לא יהיה טוב. אז זהו, אז אני אומר, אז מה פה כאלה הקטע? הקטע הוא שאתה יכול מדי פעם להיזכר בזה ולקבל את נחתה.
יכול להתעצבן כמו שהייתי בעבודה. אני מתעצבן, אני יודע שזה לא עושה, ואני מתעצבן, אז אני נרגע, ואז אני פתאום יכול ללכת הביתה באותו שנייה, ואני נשאר שם. כאילו, זה הכל תלוי מה שבא לי, כי... אתה לא מתעצבן בגלל זה, אתה מתעצבן בגלל שלא הבנת את זה עד הסוף. אם היית מבין עד הסוף, היית נרגע, לא מתעצבן. דבר נוסף, איזה תועלת מביא לבן אדם שהוא רוצה משהו שאין לו אותו? איזה דבר טוב יוצא לך מזה שיש לך רצון שממערך את החיים? שאתה כזה קשוב, זה דברים שהם עלו לך את החיסרון. ברגע שיש לך חיסרון... לא, בהנחה שאתה לא מצליח למלא את החיסרון. אתה איתנו? מה אתה חושב שיוצא טוב מכך? יש לך רצון שאתה לא מצליח למלא אותו, יש לך רצון מחויב כזה, אומר לך, זה מה שאתה רוצה, ולא תקבל את זה, וככה זה. וזה עושה לך רע, מה טוב בזה? מה טוב בזה שרע לך, ואתה לא מקבל את זה בסוף, ואתה לא יכול לקבל את זה, מה טוב בזה? איזה עוד דבר טוב יוצא לך, איזה דברים טובים, אתה אומר, רצון תישאר. נגיד שאומר לך, נגיד שאתה כועס עליו, על הרצון, אתה אומר, מה זה הרצון הזה עושה לי רע? בוא ניפטר ממנו, אומר לך, אתה רוצה שאני אעזוב אותך? אתה אומר, לא, תשאר, אם אתה נעזוב אותי, יקרה אסון. אבל מהרצון שעושה לך רע ערב בוקר בצורה וממלל אותך, אומר לך, אתה לא רוצה אותי, ללכת. הוא אומר, לא, תשאר, אני צריך אותך פה. בוא נגיד, אדם חולה מחלה סופנית. איזה דבר טוב קורה לך בזכות זה שאתה רוצה משהו שאתה לא יכול להשיג אותו, שעושה לך רע, שמערער לך את החיים, שמדכא אותך? איזה דבר טוב יוצא לך מזה? שאתה מרגיש לקיים, שאתה סובל. לא, גם טוב כזה מרגיש לקיים. מה? הוא נותן לך מוטיבציה. בהנחה שהוא גם מדכא לך את המוטיבציה. כל כך רע לך שאתה גם אין לך מוטיבציה לעשות עוד דבר. מכירה את זה שפעמים אתה מאוד רוצה משהו, ואז אין לך אותו, ואז גם אין לך מוטיבציה לדברים אחרים? ברור. יפה. ומה טוב בזה? תהיה חייב למצוא את זה מעצמך. יפה. הוא נותן עוד תשובה. מה התשובה שהוא נותן? כי בעצם, יש הרבה תשובות. אם מתאמצים, מוצאים. כי בעצם הרצון הזה, מזכיר לך שאתה חייב למצוא אלטרנטיבה. הרצון הזה, בוא נרחיב את זה יותר, אוקיי. בוא תרחיב את זה אתה, מה אני ארחיב את זה? כי זה כבר, כי זה כיוון אחר של כל המהלך. כל הנחת העבודה הקודמת אומרת שאתה צריך למלא את הרצונות. עכשיו, יש לך רצון, לא תצליח למלא אותו. עכשיו, מה טוב בזה שיש לך רצון שאתה לא ממלא אותו? שבעצם, אם ממש רע לך, אתה צריך למצוא פתרון לרצון הזה, ואז הפתרון חייב להיות פנימי ולא חיצוני. זאת אומרת שבעצם הרצון הזה דוחף אותך למצוא פתרון פנימי ולא חיצוני. זאת אומרת, בזכות הוא התזכורת שלך כל בוקר, תקשיב, תמצא פתרון פנימי, תמצא פתרון פנימי, תמצא פתרון פנימי. כי אם הוא היה מתמלא, או שהוא לא היה קיים, היית הולך לאיבוד בתוך העניין של ה... של הרצונות, של הרצונות החיצוניים. Mm-hmm. בזכות זה שיש לך רצון שלא מצליח להשיג אותו, זה כאילו, תזכור את כל בוקר, אל תשכח. אל תהיה תלוי בצורה, אל תהיה תלוי ברצון. אם זה תלוי ברצון, יש לך רצון שאתה לא יכול להשיג אותו, אתה חייב למצוא פתרון פנימי, חייב למצוא פתרון פנימי. אני לא חושב על זה ככה, אבל זה ככה, כן. עכשיו, למה זה לא תמיד ככה? כי לא מספיק רע לך. אם היה לך כל כך רע, והיית חייב להשיג את הרצון הזה, והיית רואה שאין לך ברירה, והיית אומר, אין לי ברירה, אלא להשיג אותו מתוכי. אלא מה? שאתה אומר, אולי אני אשיג אותו מבחוץ, או אני גם לא כל כך צריך אותו. אבל אם היית אומר, אני חייב להשיג אותו, ומבחוץ אני כבר לא אשיג אותו, אוקיי, חייב להשיג אותו בפנים. אז אתה אומר, בזכות הרצון הזה מצאתי את עצמי. בזכות הרצון הזה נזכרתי שאני אלוהים, נגיד. כן, הייתה איזה צורה שרציתי ולא מצטרתי. אז עובדתי בחוסר עונים עבור 3 שנים, ופתאום היה לי טוב. מתחושת הקיום. אני מסביר עוד פעם. מה נותן לך רצון? איזה עוד דבר טוב יוצא לך מכך שאתה רוצה משהו ואין לך אותו? מאלץ אותך למצוא את הפתרון מבפנים. אתה לא יכול להשיג אותו בחוץ, ואז אתה חייב למצוא את הפתרון לרצון הזה מבפנים. הוא מושר אותך לחקירות. מה? הוא מושר אותך לחקירות. עכשיו, ולמה החקירות לא מצליחות? כי הוא לא מספיק חזק. אם היית אומר לו, כן, כן, בוא, היה לך יותר רע, היית נשב על הכיסא בחקירות עד שהיית יוצא בצד השני עם התשובה. מספיק אחד לעשות את זה. אבל אם זה כזה... זה כזה. למה מעט יוצאים מהכרם ושמנים? לא הרבה אנשים היה להם רע, אתה מכיר אנשים שהיה להם רע? אנשים שהיה להם רע, בוא תראה לי מי טוב, שגורם לא בוכים.
מוכר. כמה אנשים אתה מכיר שהתאבדו? אה? שהתאבדו? לא. עשי בשמונה אחד. אה, רק שתיים. זאת אומרת, לא רע לאנשים כל כך, אה? יש 400 בשנה הבאה. זה הרבה? לא הרבה. כמה מתים בסך הכל? כמה מתוך אלה שהתאבדו, וכמה אלה מתוך אלה שרצו להתאבד, מנפו את זה להבין את עצמם. תבנת את התשובה. זה משהו... כמה אלה, מתוך אלה שאמרו, אני לא רוצה יותר כלום, הולך להתאבד, כמה מתוך זה, מנפו את זה, אמרו, אוקיי, אם אני לא רוצה כלום, אז בוא אני אנסה להבין את עצמי אולי. אתה צריך, אתה כאילו, זה גם קיצון של רע, שאתה אומר, אני לא רוצה כלום, לא רוצה, אתה לא רוצה את זה, לא רוצה לא את זה ולא את זה ולא את זה. למרות שגם באלה שהתאבדו, יש את אלה שהתאבדו כי הם חשבו שאף פעם לא יהיה להם טוב. שאז הם גם כזה, זאת אומרת, הם עדיין לא ויתרו על החיים, זאת אומרת, הם אומרים לו, אתה רוצה? כן, תביא לי, אני לא מתאבד. ויש כאלה שאמרו, לא, אני כבר לא מאמין בחיים, אני גם לא רוצה את הטוב שיש פה, והתאבדו. כאילו, כמה מתוך אלה שהתאבדו, גם אלה שהתאבדו, לא כולם רע להם באותו מידה, יש כאלה שרע להם, אבל הם התאבדו עם תקווה, זאת אומרת, הייתה להם תקווה שאולי יום אחד המציאות יהיה יותר טובה, הם לא חושבים להתאבדו. היו כאלה שהתאבדו, שאמרו, לא, אין למציאות הזאת מה להציע לי יותר. זאת אומרת, גם אם יהיה, גם, יש, מבינים? יש את אלה שמתאבדים, הוא אומר, אני כבר לא אשיג, אני לא אשיג את מה שאני רוצה. אבל אם הוא אומר, לא, אין בעיה, קח עכשיו מיליון דולר וזה וזה, הנה הוא נשאר חי. אז לא היה לו כל כך רע. הוא התאבד, אבל הוא... היה לו תקבוד. יש מישהו שאמר, אני רוצה להתאבד, אבל... אם אני רוצה להתאבד... לא, אבל הוא נגיד חשב שהוא לא... אבל הוא נגיד חשב... אבל הוא נגיד חשב שהוא לא יקבל את מה שהוא רוצה, כי הוא רצה כבוד. אם אומרים לו, נגיד, אתה תקבל, אין בעיה, קח עכשיו תוכנית בערוץ 2, קח, אני נשאר חי. אוקיי, אבל יש אנשים, נגיד, המפורסמים יותר, אלה שהצליחו והתאבדו, אלה שהתאבדו מתוך תחושת ריקנות. לא בגלל שהחיים הוא קשים, אין לו את הכסף, אין לו את זה, אין לו את זה, וזה, והוא התאבד מריקנות, אבל אין לחיים האלה מה להציע לי, לא רוצה כלום, גם תביא לי, לא רוצה. כמה מתוכם אמרו, או, אם אני לא רוצה כלום, אז בוא ננסה להבין משהו. מה טוב בבן אדם כזה שהוא מגיע למצב קיצון כזה, שאז הוא אומר, או, עכשיו שום דבר לא יכול לפתות אותך. שב, תנסה להבין, ואין לך פיתויים, אולי אני אעשה ככה, אין לך פיתויים, אתה אומר, לא, זה לא נתן לי כלום. צי הרקנות, צי הרקנות, היית שם... לא, הוא אומר, הייתי שם, למשל, כן, אוקיי, צי הרקנות, הוא דווקא הזדמנות טובה להבין את עצמך. למה... צי אין לך פיתויים. וכמה מתוכם החליטו, אני אבין את עצמי, אולי עכשיו לבדוק מה האמת בלי אינטרס, אולי הגיע הזמן פעם אחת נעשה מה האמת בלי אינטרס. למה אנשים כאילו הולכים לפתרון של הידברות ולא להבין את עצמי? למה אנשים מתעצלים? לא, כי זה לא בעצם תשובה. קודם כל, גם לא כולם, נכון, והוא גם נתן תשובה, כי הם לא חשבו על זה. ולמה הם לא חשבו על זה? בבית מסוים, כי הם לא באמת היו מיואשים עד הסוף, כי הם חשבו שאולי שם יהיה להם יותר טוב. אבל לא יצוי עכשיו היה לפני שהוא מתאבד, היה בטוח ב-100% שאחרי שהוא מתאבד הוא בסך הכל מתעורר מחלום ונכנס בדיוק לאותו סיפור. אולי סיפור אחר. אבל אם אתה כל כך רע לך, מה יעזור לך סיפור אחר? עכשיו סיפור אחר, זאת אומרת, אבל סיפור אחר אולי יהיה יותר טוב. יש מאדם שכל כך רע לו, שהוא אומר, אין מצב שסיפור אחר יהיה יותר טוב. ואז הוא מבין שאין לו ברירה, וכשאין ברירה חייבים למצוא פתרון. יש מאדם שאומר, אוקיי, אם אני אתאבד אולי אני אהיה סיפור אחר. או שלא יהיה כלום, או שיהיה סיפור אחר יותר טוב. ושאני אומר, אני בטוח 100% שגם אני מתאבד, אני עדיין אהיה קיים איכשהו, ולא משנה איזה סיפור יהיה, זה יהיה גרוע כמו עכשיו. שאז גם להתאבד אתה כבר, אתה אומר, אפילו להתאבד לא יעזור לי. אז בוא תנסה פעם אחר, עכשיו תתאבד. אפילו, אה, זה לא יעזור, לא יעזור. אתה כמו נגיד, בוא תתעורר מהחלום, ואז תדע, איך תדע, זה יכול להיות יותר גרוע, אתה גם לא תזכור בכלל שאתה בלופ, ולא משנה, נניח שאתה חושב שזה לא יעזור, אז אתה גם מתייאש מלהתאבד. אפילו להתאבד לא יעזור, האם אפילו להתאבד לא יעזור, עכשיו מה נשאר? למצוא פתרון? אולי... מה שאתה באמת רוצה פתרון, אתה מוצא אותו. אולי... אולי יש גם מישהו שאומר גם למצוא פתרון לא יעזור. כאחד שמע, גם למצוא פתרון לא יעזור, ואז הוא הפסיק לחפש. וזה היה הפתרון. זה היה הפתרון. לא, אבל אם אדם... אתה מצליח לי שאתה עושה סיבוב כזה מטורף. זה הטעיה הכי גדולה. מה? כי אם אני מחפש את האמת בגלל שרע לו, זה הטעיה הכי גדולה. כי אתה מכיר לך ואתה רוצה שלא יהיה לך רע. כאילו מצטייר מצב שאם בן אדם באמת רע לו, אז
נמצא את האמת באמת. רע לו רק בגלל שהוא מחפש את האמת מלכתחילה. אם לא היית מחפש את האמת, לא היה לך רע בכלל. אתה לא זוכר את זה? אם לא, הרי רע לך בגלל שאתה מחפש את האמת. מה זה אמת? צורה של מה? טוב, אז מה אמרנו? מה טוב בזה שאתה רוצה משהו ואין לך אותו? שבזכות זה, זה דוחף אותך למצוא פתרון פנימי. וזה עוד דבר טוב בזה שאתה רוצה משהו ואין לך אותו? איזה עוד דבר טוב יש בזה? שזה קשור למה שאמרנו קודם, המזווית טיפה שונה. שבזכות זה, שאתה רוצה משהו ואין לך אותו, בזכות זה, באופן כללי אתה שונא יותר את החיים, פחות מצפה לדברים, פחות יש לך חשב, פחות יש לך מוטיבציה. אז מה הרווחת בתמורה לכל זה? שיש לך פחות חרדות, פחות לחצים, פחות תסכולים, פחות עצבים בדברים אחרים. למה? כי אם היית חושב שכל מה שאתה רוצה קורה, זה גדל לך, זה גם גדל לך חרדות. אבל אם יש משהו שאתה אומר, מה שאני באמת רוצה אני לא אקבל, זה כבר לא משנה, בסדר, אני לא אקבל גם דברים אחרים. רמת החרדות של הבן אדם יורדת. היא עולה בדבר הזה. שבע שעה. רמת, נכון, אבל נכון, אבל מה שאני מראה זה את ההפך, שרמת החרדה... שרמת החרדה של הבן אדם יורדת. למה יורדת? כי בגלל שאין לך את מה שאתה באמת רוצה, אז גם שאר הרצונות שלך אתה כבר לא באמת רוצה אותם, אז בגלל שאתה לא באמת רוצה אותם, אז אתה גם פחות מפחד להפסיד אותם. זאת אומרת שבזכות, זאת אומרת הרצון הזה הוא זה שמשאיר אותך מחוץ ללופ, הוא כאילו הוא זה שמוודא שלא תרגיש יותר מדירה, שלא תיפול במלכודת של הרצונות האחרים. שלא חיסרון. איך הספר? אני מכיר את זה מישהי שרצה מאוד מישהו, ובדי שהוא לא רצה אותה, ואחרי זה הלך להיה מישהי אחרת, אז זה גם ממש כאילו לדיכאון ולחרדות והכל עכשיו. אבל בזכות זה, בזכות החרדות האלה נגיד, אוקיי, בזכות, אז מה קרה אחר כך? עד היום האמת היא בדיכאון הזה. השאלה היא כאילו... אז לדיכאון הזה באופן יחסי היא מתרגלת, אבל בזכות זה, אתה יודע כמה חרדות נחסכו לה בנושאים אחרים? היא כבר לא מאמינה יותר באהבה נגיד, ואז היא לא יכולה להיפגע יותר. אין דבר רע שאין בו גם דבר טוב. יש דבר טוב, כאילו הרגשה שהרע הוא כאילו... המינון שם היה הרבה יותר חזק מאשר הטוב. זה גם הרבה יותר רע משהו. תראה, ברור שבזמן אמת הבן אדם לא חושב על כל הדברים האלה, ולכן רע לו. כי אם בן אדם בזמן אמת היה חושב על כל הדברים הטובים שיוצאים לו מהרע, זה כבר לא היה רע. אז בזמן אמת אתה לא חושב על זה, אני רק מוביל לך דברים שאם אדם יחשוב עליהם, הוא יראה וואלה. וואלה, אז בזכות זה, אז אני בכלל צריך לאהוב את עצמי בפנים, אני לא תלוי בזה, ובזכות זה זה ככה, ובזכות זה ככה. בסדר. תגיד לי, למה המלצה? בזכות זה, אני מסביר עוד פעם.